שלום לכולם, כולנו שמענו את הסיפור על ספיר, אימא לילדים, שנעלמה. לא יודעים אם נרצחה או שבויה באיזה מקום, אולי קברו אותה בחיים, קברו את הגופה שלה. מי יודע, כולם בצער, כולם בעוגמת נפש. אבל כדי שהסיפור הזה לא יחזור, צריך להבין מאיפה זה מגיע. היא האמינה בחבר ערבי, חבר ערבי שהיה לה. ודאי הוא קנה לה כל מיני בגדים ואמר לה מילים יפות והיא האמינה לו. האמינה לו. חשבה שהוא לא כמו כולם. הוא שונה מכולם. ודאי אמרו לה, תדעי לך, ערבים הם טיפוסים אלימים. תראי מה קורה בסוריה, תראי מה קורה בלבנון. תראי מה קורה בכפרים שלהם, איך הם כמעט אין שם היום בלי רצח. וכמעט אין שם אישה בלי מכות. אבל היא לא האמינה, אמרה, לא, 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 הוא שונה מכולם, הוא בסדר. ותראו מה קורה לה. וזה לא סיפור יחדי, כל כך הרבה סיפורים יש. על בנות יהודיות שיצאו עם ערבים ולא סיימו את החיים שלהם. לא חבל חיים יהודיים שהלכו כך. ואני אגיד לכם, אני באופן אישי פגשתי עשרות בנות. דרך להבה ודרך יד לאחים ודרך הידברות וכל הגופים ש... מטפלים בבנות כאלה, ולא הייתה אחת שלא שברו עליה כיסא. ולא הייתה אחת שבהתחלה החבר שלה, הערבי, היה נראה הכי טוב שבעולם, הכי נחמד, הכי מפנק, הכי טוב. ובהתחלה זה היה בילויים, אחר כך עברה לכפר שלו, ואחר כך כמעט תמיד, זה אישה שנייה, ואחר כך חלבונות, ומכות, והשפלות. ככה זה. צריך לדעת, זה לא שונה. אני לפני איזה זמן פגשתי בחורה שהתאסלמה, עברה לגור בעזה, התחתנה עם עורך דין. הייתה פתוחה, עורך דין? עורך דין זה גמרנו, זה סוף הדרך, לא? זה הכי טוב, זה הכי אינטליגנט. וגם היא שברו עליה כיסאות. והיא ברחה. ונשארה מוסלמית. ופגשתי אותה. היא ביקשו לי שאני אפגש איתה. ודיברתי איתה. והיא אומרת לי, במקרה קיבלתי מכות. אמרתי, תגידי לי, את גרת בעזה? בבניין שגרת בו, את היחידה שקיבלת מכות, או כולם קיבלו מכות? אמרה לכולם קיבלו מכות. והילדים גם קיבלו מכות. והשכנים גם. והבתים, כולם, אמרת, זו תרבות שלמה. בעם ישראל אמרים, יד על חברו נקרא רשע. נקרא רשע. אני מספר לכם את הדברים האלה כדי שנדע. זו תרבות שלמה. תרבות שלמה. לפני פחות מחודש, בא לפה נערה. בת 18. את יודעת, עם חבר ערבי, יש לה חבר ערבי. אמרתי לה, אמרתי, לא, ערב, זה דו-קיום, זה יוצא להם אלוקים, כולם אותו דבר, לא צריך גזענות, הכל בסדר וזה. אמרתי לה, ומה את חושבת? איך יקראו לילדים שלך? היא אומרת, מה זאת אומרת? אני האמא, אני יהודיה, ילדים יהיו ילדים. את לה, כן, יהיו יהודים. אבל אחד יקראו מוחמד, לאחד יקראו אחמד, לפני יקראו אבדל, שלושי יקראו אבדלה. אומרת, מה פתאום? נראה לך? אני אסכים? מתלווים, לא תסכים עם מה יקרה. ואם הילדים אחר כך התחנכו במסגד, מה תעשי? לא, אני לא אסכים. את לא מסכימה. ואם הוא ככה שהשנייה, לא אסכים. את לא תסכימי, אבל אף אחד לא ישאל אותך. כמה בנות יש בכפרים הערבים ש... חשבו שהם לא יסכימו, ולא מסכימה, היא חוטפת מכה, פעם, פעמיים שלו, שוברים את רוחה, ואז היא כבר הולכת כל החיים כמו כפופה. אבל היא לא האמינה לי. ואני, ממש כואב לי עליה לדעת מה יקרה איתה בסוף. היה לי פעם איזו בחורה אחרת פה בגליל, שיצאה מערבי, ופינק אותה, והכל וזה, ופעם אח שלה בא לדבר איתו. כמעט דרס אותו עם האוטו. אמרת, את רואה? לא, מה זה בא לדבר?
בא לדבר, צריך לדרוס אותו? זה השפה. הנה, תראי איזה השפה שלהם. אותה בחורה, ברוך השם, קיבלה שכל, עזבה את הערבי, וניצלה ממנו. הייתה בחורה אחרת, גם מהצפון, שבאה איזה, הייתה בחורה בת 20, ובאה איזה מישהו, בן 50, ופינק אותה, וקנה לה, ותן לה כסף, ופה ושם. ויום אחד הוא שם לה במשקה סם, והיא הייתה בהיריון. ויש לה ילד ממנו, מסכנה. ברוך השם התחתנה, והחיים שלה בסדר. אבל האמינו לו. פינק אותה, נתן לה כסף, קנה לה בגדים. והייתה אחת אחרת, שלחה למועדון לילה, לא פה, בדרום. שמו לה סם, לקחו אותה לדירה, וכל החברים, הביא את כל החברים שלו. לא נספר מה שהיה שם, שם ירחם. צריך להבין, זה תרבות אחרת. הגמרא אומרת, 10 קבים של זנות ירדו לעולם, 9 נטלו ערבים, 1 כל העולם כולו. מי צריך את זה? מי צריך את זה? למה להתחבר עם העם הזה? זה דבר נורא הסיפור הזה. הסיפור הזה צריך לפקוח לנו את העיניים, להבין עם מי יש לנו עסק. אמרתי לאותה יהודיה שיש לה חבר ערבי, אמרת, את יודעת? העם היהודי זה העם החכם ביותר בעולם בפרסי נובל. ולא אגיד לך מי זה העם הטיפש ביותר בעולם בפרסי נובל. תביני לבד. בשביל מה? תתחתני עם יהודי חכם, אין לך ילדים חכמים, יביאו ברכה לעולם. מה זה פרס נובל? זה פרס שמביא על, על המצאה שהביאה את הכי טוב לעולם. הביאה ברכה לאנושות. תהי עם, תהי חלק מהעם שהביא ברכה לאנושות. לא עם שלא תרם כלום לאנושות. בשביל מה? חבל, את בחורה טובה, את מקסימה. תראו מה קרה. תראו מה קרה לבחורה הזאת. רק החמנות. אבל שהסיפור הזה יפקח לנו את העיניים. לא לעשות שטויות. אל תעמידו לכל המילים האלה על דו-קיום, צלם אלוקים, זה הכל מילים יפות. יש אנשים שהשחיתו את צלם אלוקים שבקרבם. כן, ממש כך. אנחנו לא צריכים את התרבות שלהם. לא רוצים שיהיה פה כמו לבנון, לא כמו סוריה, לא כמו אלג'יר, לא כמו לוב. לא רוצים להיות תרבות כמו שלהם, רוצים תרבות של אברהם, יצחק ויעקב. חזקו ואמצו.